וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל עמו, כי הוציא אדוני את ישראל ממצרים. רש"י הידוע והמפורסם, מה שמועה שמע ובא כרעת ים סוף למלחמת עמלק. וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה. יתרו היה מצד אחד כהן מדיין ומצד שני חותן משה. כהן מדיין, כומר גדול, אז הוא שואף שלפחות יהיה לו איזה חתן, גם כן יורש עצר, איזה גם כן כומר לעבודה זרה, ויתרו שם פס על כל העבודה זרה, ולקח לחתן, לקח חותן משה, נהיה חמים של משה. טוב, אחר כך נדבר על זה אחר כך. וישמע יתרו כהן מדיין, ודאי, עזב את כל העבודות זרות, ודאי, כמו שכתוב. לקח טוב, אחר כך אנחנו נדבר ונענה תשובות על כל השאלות, בלי נדר. רש"י, מה שמועה שמע ובא קריעת ים סוף למלחמת עמלק. למעשה זו שאלה ידועה וכבר כולם יודעים את התשובה, התשובה מפורסמת. כולם שמעו, כולם שמעו, שמעו העמים ירגזון. חיל אחז יושבי פלשת, אבל אף אחד לא בא. רק יתרו שמע ובא. יתרו שמע קריעת ים סוף למלחמת עמלק. המעניין הוא שכשהוא הגיע, אז כתוב שמשה רבנו אומר לו, ויספר משה לחותנו את כל אשר עשה השם לפרעה על מצרים על אודות ישראל, את כל התלאה אשר מצאתם בדרך ויצילם השם. מה משה צריך לספר לו? זה כבר משה כתוב בתחילת הפרשה. למה יתרו בכלל הגיע לפה? בגלל שהוא שמע את כל אשר עשה אלוקים למשה ולישראל עמו. אז יתרו שמע כבר את הכל. אז בשביל מה משה עוד הפעם? ויספר משה לחותנו את כל אשר עשה השם לפרעה על מצרים, על אודות ישראל, את כל התלאה אשר מצאתם בדרך, את כל הדברים האלו. מה, יתרו לא ידע את זה? אם לא ידע, אז למה בא? ידע ובא. בעל ערוך השולחן, אז הוא מביא שדוד המלך אמר, ואתה השם מגן בעדי כבודי ומרים ראשי. אומר דוד המלך, כשהוא רצה להודות לקדוש ברוך הוא על כל הניסים שהקדוש ברוך הוא עשה לו. כמה ניסים קוראים בספר שמואל, שדוד היה בורח משאול, היה נכנס למערה, שאול היה מחפש אותו, פעם בא עכביש ועשה קורע עכביש ושאול לא זה, פעם שאול נכנס לתוך המערה, ואף על פי כן לא ראה את דוד, הייתה מערה, מערה עמוקה, אז דוד נכנס עמוק עמוק. ושאול נכנס לשם, ואז אומרים לו, אלה האנשים המקורבים לדוד, הנה עכשיו הקדוש ברוך הוא הסגיר אותו בידיים שלך, מכה אחת אמר להם, מה פתאום? כי לא ינקה מי שיגע במשיח השם. אז דוד, כל כך הרבה ניסים ונפלאות הקדוש ברוך הוא עשה לו. אז דוד המלך אומר, יש לי מקום להסתפק, למה הקדוש ברוך הוא הציל אותי והשפיל את האויבים? אפשר להגיד שהקדוש ברוך הוא עשה את זה בגלל שהוא אוהב אותי. אפשר להגיד שהוא עושה את זה לא מאהבת מרדכי, אלא משנאת המן. הוא שונא את כל אלה שרודפים אותי, המעשים שלהם לא טובים, אז הוא שונא אותם. מה זה משנה? אם הוא עושה את זה בגלל שהוא אוהב אותי, אז אני מתכבד בזה. בוא, תראה כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותי, הוא מציל אותי. אבל אם הוא את כל ההצלות האלה הוא עושה בגלל שהוא שונא אותם, אז לי אין מה להתכבד בזה. הוא עושה את זה לא לכבודי, הוא עושה את זה בגלל שהוא רוצה לצ'פח אותם. אמר דוד המלך, ואתה השם מגן בעדי, ואני מתכבד בזה, כבודי ומרים ראשי, כי כל מה שאתה עושה זה רק בעדי, מגן בעדי, בשבילי אתה עושה את זה. זה מאהבתו של הקדוש ברוך הוא לדוד, זה לא בגלל שאין לו איזה חשבון שהוא צריך לסגור איתם. עכשיו כאן, הקדוש ברוך הוא עשה הרבה ניסים לעם ישראל. עשה להם מכות שנתן למצרים, 10 ועוד 50, יש אומרים 250, כל כך הרבה מכות המצרים קיבלו. יתרו מרחוק שמע את כל הניסים הנפלאות, אבל הוא לא ידע למה הקדוש ברוך הוא עשה את הניסים האלו. האם בגלל שהוא אוהב את עם ישראל, או בגלל שהוא רצה להשפיל את מצרים. מצרים כנראה הגיע כבר, זהו, עלה על גדותם, כבר הקדישו את הסאה, צריך להוריד אותם. אז הוא ראה ניסים, אמר אני בא. אבל עדיין אני לא יודע אם זה אהבה או שנאה. וזה מה שפרעה אמר למשה. כשהם רצו לצאת, אז פרעה אומר למשה, ראו כי רעה נגד פניכם. שלא תחשבו שהקדוש ברוך הוא אוהב אתכם.
הוא היה צריך לסגור חשבון איתנו. אבל תדעו לכם, ראו כי ראה נגד פניכם, הוא התנבא שעלולים ללקוט. לכן כשהיה מעשה העגל, אז משה אומר לקדוש ברוך הוא, למה יאמרו מצרים למור ברעה הוציאם להרוג אותם בערים? הרי אם אתה עכשיו תעשה לנו את זה, אז יתברר למפרע שהחשבון של פרעה הוא חשבון נכון. אז תיזהר. אז וינחם השם על הרעה אשר דיבר. באמת, אין לי מה לעז, אוי ואבוי אם אני אגיד, אם אני אעשה עכשיו את הדבר הזה. אז זה וינחם השם. כשיתרו הגיע, אז הוא אומר, אני שמעתי כל כך הרבה דברים, קראת ים סוף, מלחמת עמלק. אמר לו משה, ויספר משה לחותנו את כל אשר עשה השם לפרעה על מצרים, על אודות ישראל. לא בגלל שהוא צריך לסגור חשבון עם פרעה. זה כל זה בגלל עם ישראל. תרצה לדעתך? מה היה את כל התלאה אשר מצאתם בדרך ויצילם השם? יש דברים שהם היו צריכים, שהיו וילכו שלושת ימים ולא היה מים, זרק איזה עץ מר לתוך המים וימתקו המים. זה דברים שלא תגיד שהוא צריך לסגור חשבון עם מישהו. עם מי הוא צריך לסגור חשבון שם? למה הוא עשה להם נס כזה? המתיק דבר מר במר. זה דבר, זה בגלל שהקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל. זה משה סיפר ליתרו. נכון, יתרו שמע את הניסים הנפלאות, אבל עדיין היה חסר לו ידיעה בסיסית. זה האהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב, או שצריך. אמר לו, תדע לך שכל זה הקדוש ברוך הוא עשה מאהבת הקדוש ברוך הוא לבניו. כאן אדם צריך לדעת כמה הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל. עם ישראל באשר הם, איפה שהם, באיזה מצב שיהיו, כתוב, ואף גם זאת ביותם בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא געלתים לחלותם להפר בריתי איתם, כי אני השם אלוהיהם. זה אדם צריך לדעת שכל אחד באשר הוא, יש אהבה שהקדוש ברוך הוא אוהב, אהבה מיוחדת שהקדוש ברוך הוא אוהב כל אחד. פירוש נוסף ראיתי, שמשה היה צריך לספר ליתרו, אז הוא אומר לו, ויספר משה לחותנו את כל אשר עשה השם, את כל התלאה אשר מצאתם בדרך, ויצילם השם. יתרו, אז הוא שמע שני דברים, ישמע יתרו, קריאת ים סוף, מלחמת עמלק, אז הוא אמר, וואי, זה באמת היה מעניין להיות שם במעמד קריאת הים, זה מי שמדמיין בצורה ככה, בצורה חיה, זה נשמע דבר מאוד מעניין, שמע, איך הים נסוג לאחורה, נחתכים לי ככה 12 שבילים, צומחים להם שם אילנות, מי שצמא יכול לשתות, מה שנשאר הוא שופך על הרצפה, לא יהיה שם שלולית. זה חוזר וחזרה, ואני אקרח במקום, קפה. 10 ניסים נעשו לאבותינו במעמד בקריאת ים סוף. אחר כך הם רואים את מצרים מת על הים. גדולה ביזת הים, יותר מביזת מצרים. יתרו, ממש קיבל... חבל שלא הייתי בא, זה נשמע מעניין להיות שם. או להיות במלחמת עמלק. מעניין? תראה איך שכל הכוח של החיילים בא לידי ביטוי ברגע שמשה מרים את הידיים וגבר ישראל. וכי אשר יניח ידו וגבר עמלק. איך העבדים האלה ניצחו את הגדולים האלה. אז מעניין היה להיות, אמר לו משה רבנו שלא תחשוב שעם ישראל הגיע למעמד הגבוה שהוא הגיע ככה בקלות. אתה אצל הגויים, אז הם מסתכלים ככה, בן אדם קדוש, טוב נו קדוש, אז הוא מסתכל עליך, הוא ישר רוצה לקפוץ, שיביא איזה מנוף ויגביע אותו 100 קומות והוא יהיה שווה, שווה בשווה. אדוני, הבן אדם הזה הקי דם כל מדרגה שהוא עלה. זה מדרגה ועוד מדרגה ועוד מדרגה ועוד מדרגה. זה לא מישהו בא, הקפיץ אותו והוא הגיע לשם. אמר לו משה ליתרו, תדע לך את כל התלאה אשר מצאתם בדרך. כל התלאה אשר מצאתם בדרך. אל תסתכל עלינו, ראינו קרק ים, וואי, איזה כיף לכם. אדוני, אתה היית מוכן לצאת ככה? שיגידו לנו לכו למדבר, בלי יפה, לא יודעים מה לאכול, מה לשתות. זה כתוב שבלעם אמר, תמות נפשי, מות ישרים, ותהיה אחריתי כמוהו. זה הוא אומר, הרוחיים הקדוש שם בפרשת בלק אומר, ראיתי רשעים רבים שאמרו לי בפירוש, שאם הם היו יודעים שהם יחזרו בתשובה וימותו מיד, הם חוזרים בתשובה. אבל הם רוצים, הם לא יכולים הם לחזור בתשובה ולהישאר כל הזמן ככה ב... הוא לא יעמוד בפיתויים, הוא לא יעמוד בניסיונות. אבל אם תגיד לו, תשמע, תחזור בתשובה והוא מת במקום, הוא מוכן לחזור בתשובה. אז הוא אומר, זה בלעם ביקש. בלעם אמר, תמות נפשי מות ישרים ותהיה אחריתי כמו. רוצה לחיות כמו בלעם ולמות כמו אברהם אבינו. אדוני, בשביל להיות יהודי צריך להתאמץ. המאמץ משתלם, המאמץ משתלם. אנחנו אומרים, ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו ובדילנו מן הטועים.
ונתן לנו תורת אמת, כל התוכן וכל העיקר, המציאות שקיימת זה רק אצל עם ישראל. אצל אומות העולם, אדם שחי בלי תורה ובלי מצוות, זה הכל, זה העיקר חסר מן הספר. זה רק מתוכן, אין ממשות, זה כמו בלון מלא אוויר, אבל מבפנים זה הכל ריק. היה איזה צלם אחד במלחמת ששת הימים, רצה מלחמת ששת הימים, והוא היה צלם שיורד לשטח ומצלם תמונות. כל תמונה כזאת זה המחיר שלה אש. תמונה אש זה סיכון, כי יכול להיות שהוא לא יחזור, יכול להיות שבכלל גם את הגופה שלו לא ימצאו, אבל אם הוא חוזר, הוא חוזר בגדול. עם תמונות, כל תמונה תמכור אותה ב-500, לא יודע בכמה, ב-2,000 דולר. סכום עתק, לא זוכר את הסכום שהיה כתוב, אבל זה סכומים גבוהים מאוד. טוב, היה צלם, שמע שהגזרה מתחממת, הלך קנה מצלמה יקרה מאוד, וכשהמלחמה פרצה, היה בשטח, בשעת מעשה, וצילם, הרביץ תמונות. עוד כשהמלחמה הייתה סך הכל מלחמת ששת הימים, הייתה קצרה, אבל באמצע המלחמה כבר אשתו התחילה לנהל מסע ומתן עם כל מיני עיתונים בעולם, ארצות הברית, שוודיה, אנגליה, מי רוצה לזכות בתמונות האלו? 500 תמונות כפול 2,000 דולר לתמונה. לעשו את החשבון. גם של בעלה. כמה בן אדם ירוויח מהזה. אמנם הוא מסכן את עצמו, אבל הלך, צילם, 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 צילם. הסתיימה המלחמה, אמנם לא הייתה הרבה זמן, לא עומת מה שזה, אבל מנה ראויה להתכבד, כמות מספיקה. אחרי ימים מספר, הגיעו למסע ומתן, הגיע איזה, לא זוכר מי, הגיע איזה עיתון מסוים מארצות הברית, אמר אני מוכן לקנות את כל התמונות, הביא עורך דין, הוא הביא עורך דין, ובשביל לעשות את המיקוח, סיכמו על 3.5 מיליון דולר. מוכר להם 500 תמונות, אבל הוא לא משווק את התמונות האלה לאף אחד. כל הפילים הולכים לעיתון, והעיתון הוא הבלעדי, רק לו יש את הזכויות בשביל לשווק את התמונות. והוא יושב, היה להם שווי מכונה מיוחדת שמפתחת את התמונות, והיה שם אז, היה פילים, מי שזוכר. אז הוא יושב שם בבית, נכנס לחדר, צריך להיות חדר חשוך, פיל עם סדין שחור, אסור לפתוח את זה עם זה, זה שורף את הפילים. ואז הוא פותח את המצלמה, כלום. וחשכו עיניו. כל שחור. הוא קנה פילים, אבל הוא שכח לגלגל. יקפה. אז כשהוא צילם, אז הוא צילם על ריק, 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 ו3.5 מיליון דולר היה יכול להיות שלו, אבל... טוב שחי, הגיע הביתה. וזה אמנם מעשה שהיה, אבל זה משל לאדם שמעביר את כל החיים שלו, והוא חושב שהוא מצלם, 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 אני ממלא, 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 ויצא ברכוש רב, וכשהוא מגיע והוא רואה שאין לי כלום, אין פילים ואין שום דבר. כמה מסכן בן אדם כזה. אומר הגר"א, הגאון מווילנה אומר שהאדם, אם אדם היה לו מה הצער שיש לבן אדם כשהוא מגיע לעולם העליון, והוא רואה כמה ערך, כמה משלמים על כל שכר של מצווה, כמה משלמים על כל... אומר, אם היה לאדם פסיק אחד של צער מהצער הזה שיש לו שמה, בן אדם היה מת פה בעולם הזה. וגם שמה בן אדם לא יודע מה יכול לקרוא לו, רק הקדוש ברוך הוא נותן כוח לאדם להחזיק מעמד. כמה האדם צריך וישמע, שמע ובא. הרבה שומעים, אבל לשמוע ולתפוס. לדעת שהקדוש ברוך הוא משלם, אחד מ-י"ג עיקרי אמונה שאנחנו מאמינים, זה שהקדוש ברוך הוא משלם שכר טוב לרעיו. הקדוש ברוך הוא משלם, נאמן לשלם לכל אחד ואחד על מעשה טוב שהוא עושה. ולא רק מה שהקדוש ברוך הוא משלם, זה לא העניין של התשלום, זה העניין שבן אדם שהוא ריק מתוכן, בן אדם שאין לו, השם ישמור, בן אדם לאיפה נופל, לפי תהום. בפרשת השבוע יש את המעמד של מעמד הר סיני, וכתוב שכשבאו משה רבנו רצה לקבל את התורה, אז ידוע מה שהגמרא במסכת שבת אומרת, באו מלאכי השרת, אמרו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, מה לילוד אישה בינינו? אמר להם לקבל את התורה בה. אמרו לו, ריבונו של העולם, חמדה גנוזה, תתקעה דורות,
מה אתה נותן את זה ללודישה? תנה עוד אחד על השמיים. השם אדוננו, מה אדיר שמך? תן את זה ל... אז הקדוש ברוך הוא אמר למשה, משה, אחזר בכיסא, תחזיק ותענה להם תשובה. ואז משה אמר להם, מה כתוב? אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. ירדתם למצרים, השתעבדתם לפרעו, עוד מה כתוב? כבד את אביך ואת אמך, יש לכם אבא ואמא? הם שתקו, וגם הלך המוות עשה איתו שולם, ואף סוררים לשכוני, גם הלך המוות לימד אותו את הסוד של פרשת הקטורת, שזה מחיי מתים. לכן בפרשת קורח, משה אמר לאהרון, מהר, קח את המחתה ותן עלי האש והולך, כי החל הנגף. זה הסוד שמלך המוות לימד את משה כשהוא היה בשמיים. עכשיו השאלה היא, מה באמת הם התקנאו כשמשה עלה? הרי לפני כן כתוב, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה. למה? כשיעקב אבינו נלחם נאבק עם המלאך, ותקע כף ירך יעקב, מאז כבר לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה. אז כבר אז יעקב קיבל מצווה, והמלאכים שתקו, לא אמרו שום דבר. נצטוו על שבת, דינים, מראה, במראה הם נצטוו על הגזל, הם נצטוו. המלאכים שתקו, לא אמרו כלום. למה? הם מבינים ששמע, זה לא שייך לנו, לנו אין גזל, לנו לא שייך שבת, אז נותנים לעם ישראל. איפה הם היו אז? מה קרה אז שהם שתקו ופתאום עכשיו הם קמו לתחייה והם מדברים? ראיתי היום שאמר את זה הרב שטיינמן, זכר צדיק לברכה, דבר נפלא הוא אמר. אמר, מצווה לא אכפת למלאכים שאתה תקבל. זה נכון, באמת, תקבל את המצווה, אכפת לו. למה אצלו יש בכלל אכילה ושתייה? יש לו לא לאכול גיד הנשה, זה משהו, גזל שייך אצלהם, זה לא אכפת להם. אם היינו מקבלים תרי"ג מצוות, ותו לא, זה היה מסתכם רק בתרי"ג מצוות, או ליתר דיוק תף רש יוד בית מצוות, ותכף תבינו למה, זה לא היה מעניין אותם, תקבלו את המצוות. מה הציק להם? הציק להם שאנחנו קיבלנו את התורה. אז הוא אומר, תראה, אנחנו יושבים ולומדים. אנחנו לומדים עכשיו מסכת שבת, אם מותר להחזיר תבשיל, אסור להחזיר תבשיל. כל הדין הזה, להניח תבשיל או לא להניח תבשיל, מה אתם אומרים, זה דאורייתא או דרבנן? דרבנן. זה לא דאורייתא בכלל. לא אומר, אם אדם עשה מנגל בשבת, זה לא לאכול. אבל הלימוד שאנחנו עושים, הלימוד שאנחנו לומדים, זה דאורייתא. זה דאורייתא. זאת אומרת, אתה רואה, זה מה שהציק להם. מצוות באמת לא שייך לנו. אבל הלימוד זה משהו שהוא כל כך מרומם, שכשאתה לומד, גם כשאתה מתעסק בדברים שהם דרבנן, כל מילה שאתה לומד זה מילה, זה מצווה דאורייתא. זה הם לא היו מוכנים לוותר. אדוני, עד כאן, תנה עוד אחד על השמיים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תענה להם תשובה. הרי כל המצוות הם רק לדברים ששייכים לבני אדם, לא למלאכי השרת. אז גם התורה צריכה להיות שייכת לנו. זה, אם לא, אז... אבל זה מה שהפריע להם, הציק להם הלימוד. ותראה מה זה, אנחנו לומדים על דברים דרבנן, אבל גם הדברים דרבנן האלו הם דינים דאורייתא. זה דברים דאורייתא. אדם צריך לדעת שנכון, ללמוד לא קל. ללמוד, לבוא לשיעור, לקיים עוד איזה חיזוק שאדם מקבל על עצמו. לא קל, אבל זה הדרך. הגמרא אומרת במסכת בבא בתרא, שאיזה סוחר ישמעאלי אחד אמר לרבא ברבר חנה, בוא אני אראה לך איפה המקום של הר סיני. בוא אראה לך. קרא לכם את הלשון של הגמרא בפנים. הר סיני או קורח? הגמרא מספרת שם כמה דברים שהוא הראה לו. קורח. אמר לי, תח ולחר סיני. בוא אני אראה לך איפה המקום של הר סיני. אז לה, אז הם הלכו לשם, הוא לקח אותו, לא יודע באיזה טיסה ישירה לקח אותו, וחזאי דאדרה לעקרבה וקיימה כי חמרי חברתה. הוא הראה לו את המקום של הר סיני, והוא הראה לו את המקום מוקף בעקרבים, והעקרבים עומדים שם בשורה כמו חמורים לבנים. הר סיני מוקף בעקרבים, עומדים בצורה ישרה כמו חמורים לבנים. ככה הגמרא מספרת. הגאון מבין למעריך הרבה, כל הדברים האלו זה רמזים גדולים. גם המהר"ל יש לו הסבר על האגדות.
המהר"ל מסביר כאן ש... הוא אמר לו, בוא אני אראה לך את הר סיני, איפה הוא? הוא לקח אותו להר סיני, ומה הוא הראה לו שם? הראה לו עקרבים וחמורים. הוא אומר, תתבונן, תראה, הגמרא אומרת במסכת ברכות, אדם עומד בתפילת 18, אפילו נחש כרוך על עקבו לא יפסיק, אפילו המלך שואל בשלמה לא יפסיק, אבל עקרב יפסיק. למה? אומר, עקרב זה משהו שהוא... הוא לא יכול לסבול בן אדם, הוא יראה בן אדם, הוא יקטול אותו. הבן אדם לא יציק לו, הוא לא יתחיל איתו, הוא לא מאיים עליו, לא שום דבר. העקרב זה משהו שהוא יעקור את האדם משורשו. זה הוא רוצה ככה. הוא אומר בחמורים, הגמרא המפורסמת שאומרת על רבי עקיבא שאמר, מי ייתן לי תלמיד חכם וישכנו כחמור. למה לא אמר וישכנו ככלב? למה אמר כחמור? כי החמור הוא שובר גם את העצם. הוא אומר, אתה רואה שהחמור והעקרב יש להם מכנה משותף שהם כאלה אנטי בני אדם. העקרב רוצה להרוג את הבן אדם, להטיל בו הרס, החמור ישבור לו את העצמות. והוא אומר, והתייע, סוחר ישמעאלי, אמר לו, בוא ותראה את הר סיני שהוא מוקף בעקרבים וחמורים. תדע לך שהר סיני, לקיים את התורה בשביל לבוא, אתה צריך מלחמות, זה לא קל. זה מוקף בהרבה עקרבים, זה מוקף בהרבה חמורים, אבל החלש יאמר גיבור אני, מי שבא להתאר מסייעים בידו. לא, משה רבנו אומר ליתרו, שלא תחשוב, זה בא לנו ככה בקלות. את כל התלאה אשר מצאתם בדרך, הרבה תלאות מצאו אותנו, אבל אף על פי כן, מכל זה ויצילם השם. זה האדם צריך לדעת, לחזק, להתחזק, והקדוש ברוך הוא יהיה בעזרנו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. מה רצית לשאול? עכשיו בכבוד.